ברוכים הבאים לחלק השני של פרקור, והפעם רוי פרי עושה פרקור. יאללה. רוי, מה זה? יואו, איזה יואו, מה אתה עושה? עוף ממני, עוף כבר, גוזל. צלם אותי עושה רגע מה שעשית, תסתכל איזה יפה אני עושה את זה. וואו! לא הצלחת בכלל. תראו אותו! הוא עושה פרקור יותר טוב משנינו ביחד. תסתכל מה הוא עושה. הוא יכול להזיז את הזנב. עכשיו, תסתכל מה הוא עושה. הוא עושה פרקור, תסתכל. זורק לו את הבקבוק למעלה. תסתכל מה הוא עושה. יואו, איזה פרקור! יואו, זה היה פרקור, תסתכל. צ'רלי אתה מפורסם. יאללה. עכשיו עוברים לרוי. רגע, אני רוצה שתצלם אותי עושה מה שעשית. רגע, עשיתי כבר את החלק שלי. רק תעני שנייה. תיפול! מה אתה עושה? מה אתה עושה? תן לי רגע, צלם אותי, צלם. צלם. סתכל מה אני עושה, נו. בוא לנגע. עצור את זה, כדי שאתה לא תקראת. זה היה מתוכנן. לא נפלתי סתם ככה, מה אתם חושבים עליי? דביל, גרבין, חציל. נו, תעשה משהו. אתה כל הזמן זה רחוקת. אוקיי חברים, זה היה. לייק וסאב אם אהבתם, ויאללה ביי.